קרה לכם שרואה החשבון או יועץ המס שלכם פנה אליכם ואמר לכם שאתם חייבים אלפי שקלים לרשויות המס, לביטוח לאומי או למס הכנסה? אם כן, הסרטון הבא הוא בטוח בשבילכם. אז היום אני רוצה לדבר איתכם על הפתעות מס. הרבה פעמים לא תכננתם להוציא את הכסף הזה, פתאום מתקשרים אליכם ומודיעים לכם שאתם חייבים אלפי שקלים ואין לכם מושג איך אתם הולכים לשלם את זה. בנוסף, בלי קשר להפתעת המס, אם לא שילמתם ביטוח לאומי כל השנה, ואם הייתם צריכים את ביטוח לאומי לא הייתם זכאים לתשלום, כגון דמי לידה, דמי פגיעה, פשוט לא הייתם יכולים לקבל כסף מביטוח לאומי. שלא לדבר שמי שמשלם ביטוח לאומי עד ה-31/12 זכאי להוצאה מוכרת של 52%. אני רוצה להגיד לכם שאת הפתעות המס האלה ניתן למנוע וכדאי למנוע על ידי תכנון, פשוט תכנון במהלך השנה, לבדוק האם יש פרויקטים נוספים, האם יש הכנסה שהיא צפויה, ולתכנן ולשלם בהתאם. אם אתם רוצים עוד מידע על איך אפשר להימנע מהפתעות המס האלה, או איך אפשר לחסוך במס, צרו איתי קשר, הפרטים שלי פה.